שלום לכולם, והיום אני הולך לעשות מדריך רדסטון. זה מדריך מאוד פשוט. אני חושב שכולכם צריכים לדעת, והחומרים הם אלה: פיסטון, רדסטון, רדסטון טורץ', לבר לא חייב, אתם יכולים לעשות את זה עם לבר איך שבא לכם, ובלוקים ולוחיות לחץ. זה בקטע שלי, כי אני רוצה שאני רק אטרח על לוחית לחץ, וזה יעשה את זה. ואין כל כך הרבה, אז בואו נתחיל. מה שצריך לעשות זה לשים שני בלוקים. אנחנו חייבים שזה יהיה גובה של בלוק, אחרי זה אנחנו הולכים לשים פה שני רדסטון טורץ', וניקח לוחית לחץ מברזל, כי זה בלוקים של ברזל, שם אותם. עכשיו שאני אלך הם יחבו, ואם לא ידעתם, אם שולחים זרם לרדסטון טורץ' אז הוא נחבא, ושדלוק אז הוא נותן רדסטון. כשאני אדבר על זה, זה מחבא אותו והרדסטון נחבא, זה נותן לו כוח, ואם הוא חבוי אז כל הרדסטון נחבא. אז מה שצריך לעשות זה להמשיך שביל של זה, אז לעשות איפה שאתם רוצים את זה, את הפיסטונים, ואתם צריכים לשים את זה בלוק אחד פה, ככה, זה, ואז תשימו פה שני בלוקים ופיסטונים. שימו כאן את שני הבלוקים, ואז תשימו פה בלוק ופה בלוקים, ככה, ואז תיקחו את הרדסטון, תעבירו, זה יתחבר לזה, יפעיל את זה, ואז יתחבר לזה, יפעיל את זה, ואז יש לנו את המערכת כאן. עכשיו כל מה שצריך זה אותו דבר, רק בצד השני. בואו נתחיל את זה. רגע, בסרטון הראשון שלי אני מצטער על כל הפשלות בזה, כל שאני נשאר טיפה מאחורה, אני לא יודע אם שמתי לב, וזהו, תהנתי. סיימנו את הכל. אנחנו נעבור כאן, ובואו זה נפתח לכם. עכשיו כל מה שצריכים לעשות זה לקשט את זה, ואני הולך לחזור לכם שאני אסיים לקשט. לא משנה, קיצר, זה מוכן לכם. אני לא הולך לעשות לכם מדריך שגם עשינו את זה ככה, כי זה מסובך נורא, ואני עדיין לא יודע את זה. אז זה הכל מדריך, ויאללה